נשים לאב זה, וגם כן שבעה. פרק שלישי. אחד מהם, קראנו את כל זה. קראנו את זה. טוב, תקרא את זה עוד פעם. אחד מהם. אחד מהם כי האדם מחובר מנפש והגוף ומידותיו, מה שיביאו להתמסר, להנאות ולשכוב את האבות הבהמיות. אומר, אם היית הולך רק לפי השכל, אז היית טועה. התורה מעמידה אותך. כן. שלא יהיה לך טעות. סטאפ. אפילו שהשכל מחייב, זה לא מספיק. צריך תורה. אני אגיד לכם דבר יפה גם כן. הגמרא אומרת שאור לא מאמת מתאמה. אור של מת לא מתאמה. אם לקחת, הפשטת את האור מהמת ועשית מזה בגד, לא מתאמה. למה אמרו חכמים שזה מתאמה? מדי רבנן, שלא יעשה האדם את אביו ואת אמו שטיחים. מה, פעם שאלתי מישהו, מה, אדם ייקח את האור של אבא שלו ויעשה שטיחים, זה יכול להיות דבר כזה? לכן מה אמרו? שהאור מתאמה, הבנתם? אמר לי דבר יפה. תמיד צריך שיהיה דבר חוק. בלי חוק אתה לא יודע לאן אתה מגיע. החוק מגביל אותך, זה כאן הוא אומר גם. התורה, סטאפ, אתה לא יכול לזוז ממנו. שכל, לא שכל, לחשוב, יש לך תורה. מה שכתוב בתורה תעשה. אז אל יאמר אדם, למה אתה לא אוכל חזיר? לא טעים, מגעיל. בגלל שהתורה... התורה אסרה. אפילו דבר שנראה לך טוב, התורה אסרה אותו. אבל הרמב״ם אומר, אם תגיד, אני הייתי גנב, התורה אמרה לי לא תגנוב, אני לא גונב. הוא אומר, לא. צריך לומר, אני הייתי לא גנב. במידות לא אומרים את זה, זה שהרמב״ם מעניין. ברמב״ם בשמונה פרקים. באמת צריך האדם לומר מה שהגמרא אומר זה בקשרות. אין שכל. אבל אז יאמר האדם, אם לא הייתה תורה הייתי גנב. אני לא גונב שהתורה אומר, לא אומרים את זה. לא הייתה גנב, הבנת? לא הייתה רע. רע אסור להיות, כן. נמשיך עוד. ויש בו מידות שהביאו למאוס בעולם ולהניח ישובו מפני שהתהפכות ענייניו בו והתמדת הפגעים והיגיונות עליו ולמתות אל עולם השכל העליון. ושתי העצות אינן משובחות, מפני שהאחת מביאה להפסדת סדר העולם, והשנית מביאה להפסדת ענייני האדם בעולם הבא, הזה ובבא. ומחמלת הבורא יתעלה בעוצם טובתו על האדם, שחננו מה שיתקן בו ענייניו, ויקונו בו דרכיו בשני העולמים. זאת אומרת, יש לך אתה עכשיו שני דברים, נפש וגוף. הנפש זה השכל, לחשוב נכון. הגוף, תאווה, אתה רעב, רוצה לאכול, תרעב, רוצה לאכול. אז הוא אומר, שני העצות אינם משובחות, גם של המוח וגם של התאווה, הבנת? והשני מביא על פסד ענייני העולם, לכן אתה לנו, שיהיה דבר שלך תורה. והיא התורה הנאמנה והשומעת הצדק בגלוי ובמסתר. תיתן לך גם את העולם הזה וגם את העולם הזה. שמרחק את האדם מתאבותיו בעולם הזה ושומט לו גמולה באחריתו. כמו שאמר הכתוב, הת אוזנך ושמע דברי חכמים ולבך תשית לדעתי, כי נעים כי תשמרה בבטנך, יקונו יחדיו על שפתיך, להיות באדוני מבטחיך, הודעתיך היום אף אתה, הלא כתבתי לך שלישים במוצאות ודעת, להודיעך קושט, אמרי אמת. הוא מביא דוגמה את הפסוק שהתורה מלמדת אותנו איך להשתלט על היצר השני, כי הערת השכל. והשני כי הערת השכל איננה גודרת חיובי מעשה עבודת האלוהים בתפילה וצום וצדקה ומעשה וגמילות חסדים. ואין אדם מגיע בה לדיעת גבולי העונשים אשר יתחייב בהם. אם היה רק שכל, אתה לא יודע מה חייב, מה לא חייב, אדם שעושה עבירה פלונית. והוצרח למעמד וגבול בכל זה בדרך התורה והוראת הנבואה, כדי שיסודר לנו העניין המכוון ממנו בהתקבצם. והיא עבודת השם מתעלה, כמו שנאמר, והאלוהים עשה שירו מלפניו. טוב, בסדר.